מה קורה אנשים? כאן אז גיימר בסרטון אחר. סרטון איך לעוף. כן, אז מה שתצטרכו זה מצלמה, שתהיה לך מצלמה טובה, כי לי לא הייתה באותו זמן. אז כזה סרטון אתם צריכים סרטון של עצמכם. עושים כאילו אתם מופיעים ככה, ואז זזים מהתמונה כזה, שיהיה לכם את זה, שיהיה לכם את הרקע האחורי. עכשיו אתם הולכים לקטע שאתם זזים שלא רואים אתכם בכלל, לוחצים קונטרול שיפט די, מורידים את זה למטה, או שאתם הולכים לאדיט ספליט לייר, הנה קונטרול שיפט די. עכשיו אתם הולכים לזה, עושים טיים פריז פריים, מותחים את זה, ומה שזה בעצם עשה, אם תסתכלו, סגרתי את הסרטון, זה עושה תמונה. סבבה? עכשיו מה שתצטרכו זה ללכת לקטע שאתם עפים אבל עדיין נוגעים בקרקע, שזה כאן אצלי. אתם הולכים לפן טול, לוחצים עליו, לוחצים על הסרטון ומתחילים לעשות קווים. אתם פשוט תדלגו על זה או תראו איך שאתם רוצים. אם אתם רוצים תדלגו, אם לא אז לא. תעשו מדבר כזה כאן. אוקיי, אחרי שסיימתם, אני לא עשיתי את זה ממש ישר בגלל שלא רציתי לבזבז זמן. אחרי שסיימתם, אתם לוחצים עוד פעם. קודם כל תסתכלו מה זה עשה. אם תסגרו, זה חתך אותנו מהתמונה. בגלל זה היינו צריכים את הקטע האחורי, מבינים? עכשיו מה שנעשה, נלחץ על זה עם העכבר, ואז נלחץ על השני, ונלחץ פוזישון. לכו להתחלה, פשיט. תעשו את זה. תשכחו מה שעשיתי עכשיו. אחרי שסיימתם לסמן את כל הקווים, אתם עושים טיים פריז פריים. אותו דבר, זה יעשה לנו מין תמונה. עכשיו אתם הולכים לשני, הולכים לתחילת הסרטון, כאן, לוחצים פוזישן, אוקיי, הולכים ככה, ואז מעיפים את זה למעלה, ומה שעשה זה הפתענו. עכשיו אתם לוחצים על זה ועל זה, על כאן. אם אתם לא רואים את הסימנים האלה, תעשו F4. וזה נתן לו מין דבר כזה. יופי. עכשיו, אם אתם רוצים לשים סרטון מקדים, משחק או משהו, תקראו את הסרטון המקורי. תלכו לאותה הנקודה שקפצתם, אצלי זה כאן. כן. ותחתכו אותו. ככה. ומה שזה בעצם יעשה, תסתכלו איך זה. ואם יש לכם תוכנת עריכה אחרת, אז תחתכו. למשל פה אתם יכולים לחתוך עד כאן למשל, כאן, ואז פשוט יעצור לכם פה. מקווה שאהבתם. אם אתם רוצים עוד סרטונים וזה, תנו סאב, לייק.